שלום לך אישה יקרה, והיום אני רוצה למסור לך מסר מקלפי מעגלי השיח, קלפי השראה. ויש כאן חמישה קלפים, אני מזמינה אותך לבחור אחד מתוך חמש קלפים ולקבל מסר המיועד לך. אנחנו נתחיל מספר אחת, שאומר לנו לפרגן. המסר הוא שאת צריכה לפרגן לעצמך יותר, לא לקבל את הדברים בחיים שלך כאילו זה מובן מאליו, או שזה חלק מהעניין, מהחיים. פשוט לפרגן ולהגיד שאת אלופה ואת חזקה ואת תותחית. לא לשכוח לפרגן לעצמך, כי מגיע לך. אנחנו עוברים לקלף מספר 2. והמסר הוא כזה, לאהוב. תאהבי את עצמך, תתחברי לעצמך. תהי במודעות עם עצמך. מה התשובה? צריכה לאהוב את עצמך קודם כל. כשאת אוהבת את עצמך, את יכולה להכיל ולאהוב גם אנשים אחרים. נעבור לקלף מספר 3, שאומר לסמוך שוב. יכול להיות מאוד שעברת כל מיני סיטואציות, אם זה עם גברים או עם אנשים באופן כללי, והפסקת לסמוך על אנשים. את לא מאמינה באנשים, אין לך אמון. אז כאן מאפשרים לך, זאת אומרת, את מקבלת מעין אישור כזה, כן לסמוך על אנשים, להאמין באנשים, להיות בסביבה תומכת, סביבה טובה, ולקבל, גם לדעת לקבל מהם את הטוב. קלף מספר 4, אנחנו רואים כאן שאומרים להתכונן לקראת. יכול להיות שאת נמצאת כרגע לפני עבודה חדשה או מעבר דירה, ואת נמצאת באיזשהו עומס רגשי, לחץ, דאגות, אז תכיני את עצמך נפשית לשינוי הזה. תשבי עם עצמך, קחי לך ככה כמה דקות להירגע, להתמקד, להתכוונן, ופשוט תתכונני לקראת הדבר החדש שאת הולכת. וקלף מספר 5 אומר לנו לפעול ולהשפיע. יש כאן אישה מעלת כוחות חזקים, יכול להיות בקריירה, מאוד יכול להיות כבן אדם, שאת יכולה להשפיע ולעשות רק טוב לאנשים, זאת אומרת לעשות להם שיחות ולגרום להם לשנות דברים בחיים שלהם, לא לפחד, זאת אומרת כן לפעול כדי לראות תוצאות ותוצאות טובות. את כן, יש לך יכולות להשפיע, פשוט תאמיני בכוחות שלך וביכולות שלך. אז אלה החמישה המסרים, כל אחד ממה שבחר, אישה או גבר, שנתבשר בבשורות טובות. כל טוב.